כן, זה. זה בסדר מצלכם לשים טלפונים על שקט או רטט? שלא יודעים צלצולים? אוקיי, קוראים לי נפתלי פרום. כתבתי מעל 10 ספרים, הרוב הגדול זה בתחום של שמות ואותיות, אבל כמו שראיתם יש עוד ספרים. אמרת להם מה הנושא, שרה? כן, הם יודעים. שלום, חיכינו לך. כן, צבעים וביומטריה. שבי, לא, שבי פה. יש פה כיסאות מספיק, אל תקחו אותו. למה את שומרת? הוא ביקש? מי אמר לסגור? שיהיה פתוח, שמי שירצה לבוא, תדע שהיא יכולה להיכנס. שלא ינשנו אותה. להשאיר או לסגור? תשאיר. להשאיר פתוח. אני אבוא יותר רחוק. מה קרה? למה? כי לא נעים לי. סליחה. דרך אגב, לא להפסיק באמצע, כשאת מפסיקה באמצע זה 2 סרטונים. לא עשיתי כלום. כן, מעולה. ממשיכה את הכל. שלום, ערב טוב. יופי שהגעתם. ברוכים הבאים. שלום. כמה אנשים? לא לעשות עין הרע, לא לעשות עין הרע. אוקיי, נושא ההרצאה זה גיאומטריה וצבעים בקבלה. התיאוריה הזו זה פילוסופיה, אני אסביר את זה בפשטות, מאוד מאוד פשוט, שאפילו ילדים ל5 יוכלו להבין. זה תיאוריה קבלית שנמצאת, תתפלאו, גם אדון סוקרטס התעסק בחלק מזה, שמסביר את תורת הנומרולוגיה ואת ההשפעה של זה על הנפש האדם, וגם את הסדר ביקום. היקום בהתחלה אפשר לומר שאין מימד. העולם שלנו הוא עולם של 3 מימדים. מה מסמל את המצב של אין מימד? כן, אבל בצורה ציורית. אם אני רוצה לצייר רעיון של אין מימד, עולם אינסופי. עיגול. יש 2 דברים, או עיגול, נכון? כי בכל נקודה בעיגול הוא יחס שווה לכל נקודה, לכל מקום אחר, בצד שני. אין לו מימד. או הנקודה. אם אני רוצה לצייר משהו או לכתוב משהו, השלב הראשון שאני עושה, אני מניח את העט על הלוח או על הדף. נכון? וממנו אני רושם או 1, או 2, או ציור, או קו, או משולש, או מרובע, או בן אדם. קודם כל אני חייב להניח. מה קורה כשאני מניח? מה נוצר? לחוד, נכון. נכון שאם ניקח מיקרוסקופ יש לו אורך, רוחב וגובה, אבל כשמתכוונים לומר, הנקודה העיקרית. גם היא נחשבת לאין מימד. לכן הסמל שלו זה 1. ממנו מתחיל הכל. במונח קבלי קראו לזה, האחדות שלו ניתנת לחלוקה. אני ארשום אחדות שלו ניתנת לחלוקה. וממנו מתחיל הכל, נכון? וממנו מתחיל הכל. לכן הוא יהיה טיפוס נותן או טיפוס לוקח. מהי הנקודה? מה יסמל המספר 1 או הנקודה? נותן או לוקח? נותן. כי ממנו אני מתחיל את הכל, ממנו אני מתחיל לעשות משהו. זה כוח אקטיבי, זה לא כוח פסיבי. מכאן החליטו נומרולוגים, זה רעיון קבלי, זה רעיון פילוסופי. מכאן החליטו נומרולוגים, שהספרה אחת בנומרולוגיה, זאת אומרת מי שנולד ב1 לחודש, או ב10 לחודש, או ב28 לחודש, כי 2 ועוד 8, 28 זה 2 ועוד 8 זה גם 1, או ב19 לחודש, זה 1 ועוד 9, הספרה שלו 1, הסמל שלו יהיה שמש. למה שמש? כי השמש יוצרת את אפשרות הקיום בטבע. בכל מערכת שמש, ללא השמש אין קיום לטבע. היא נותנת, וממנה הכל קיים, נכון? לכן הסמל של 1 זה השמש. לכן אנשים שנולדו ב1 לחודש הם טיפוסים אקטיביים, נותנים, יוזמים, חמי מזג, נעלבים, ממליצים להם להיות עצמאים ולא שכירים. יש לזה עוד הרבה משמעויות, אבל רק נותן לכם את העיקר. עיקר, אם נותן לכם יותר מדי תתבלבלו, נותן לכם את הבסיס, תזכרו את זה. השמש, זה מסמל את האש, נכון? נקח צבע אחר. מה הסמל הגיאומטרי שלו הנוסף? יש לו סמל גיאומטרי נוסף, עוד מעט נדבר על זה. הראשון זה הנקודה, השני, והפן הנוסף זה העיגול. אחרי זה אני אראה לכם שיש לזה עוד כמה סימנים, כי כשנכנסים לתורת הצבעים אנחנו מקבלים עוד סימנים להמחיש את הרעיון. אחר כך, כשאני לוקח את הנקודה
הדבר הראשון שאני יכול בהכי קלות לעשות, זה גם, אם אין מימד, איזה מימד קיבלנו פה? מימד האורך. נכון? זה אורך. הנקודה, ממנה אני ממשיך. אם אני לעולם לא אעצור את הנקודה, נגיד שיש לי כזה אופציה שאני לוקח עט כזה, ובאוויר הוא יצא מהעשן. לקחתי איזשהו מכונה, הגעתי באוויר נהיה עשן, ואני ממשיך את העשן הזה ולא עוצר לעולם עד שאני, נגיד שאני אחיה אפילו 5,000 שנה. כל עוד אני לא עוצר, זה נקרא, אני לא למדתי מתמטיקה, אני לא למדתי בבית ספר, ואם מדבר איתכם אחד שלא למד בבית ספר, וישב כל היום ולא עשה כלום בכיתה, ולא זוכר שום דבר, אם אני מבין, גם אתם מבינים. כי אני לא מדבר בבית ספר, אני מדבר בהיגיון. אם אני לעולם לא עוצר, זה נקרא קו באינסוף. למה? כי לא עצרתי. הקו הזה לא נגמר. אם אני לעולם לא עוצר, נגיד, זה רק ברעיון, כי אינסוף לא קיים במציאות. אינסוף קיים רק בראש שלנו. אין כזה דבר יקום אינסופי. היקום אינסופי הוא חומר. הוא יכול להתפשט כמה שהוא רוצה לכיוון האינסוף, זה נכון. אבל החומר במהותו הוא תמיד סופי. הוא יכול להתפשט לאינסוף, זה נכון. ברגע שעצרתי את הקו, נהיה לי את הספרה 3. מי יכול להגיד לי למה קו סמל 3-3? יש לו נקודת התחלה, נקודת סוף, והחלל באמצע. לכן, באופן רעיוני, מה הוא מסמל, מה החליטו הנומרולוגים? שאם ככה, הוא מסמל את המרחבים והחופש. פה קיבלנו מרחב. פה יש לנו מרחב כלשהו? לא. לא. פה אנחנו כבר מקבלים מרחב. ולכן אנשים שנולדו ב3 לחודש, ב30 לחודש, ב12 לחודש, או ב21 לחודש, זה טיפוסים שאוהבים חופש ומרחבים. אל תפריעו להם ואל תתנו להם את המרחבים שלהם. זה לא יאמן. הסמל הנוסף שלו זה גם שפע ומזל. זה הסמל הנוסף שלו. דבר נוסף, כשאומרים מזל מתכוונים, כתוב שמטרונית האחת שאלה את רבי יוסי נראה לי, מה עושה אלוהיכם אחרי משבת שהונח? מה עושה מה? הוא נח עד עכשיו? התשובה היא כן, הוא נח עד עכשיו. אבל הוא אמר לה, לא, הוא לא נח. הוא מזווק זיווגים. מה זה אומר מזווק זיווגים? משדך בין אנשים, לעסקים, לזוגיות. כל מפגש בין, גם אני ואתם, זה עכשיו זיווג. כל פעם שאנחנו פוגשים מישהו שזה ממשי, שזה חשוב לנו בחיים, זה הזיווג. מכאן לקחו כל מיני אנשים רעיון לא נכון, שהם אמרו שכל מה שקורה בחיים זה חשוב. הכל חשוב בחיים או הכל מלמעלה. לא, כל דבר מהותי וחשוב זה מלמעלה. זה שהשיער שלה לבן ושלי שחור ונראה ככה ונוטה לככה, זה לא משמיים ולא חשוב. זה ככה עם הטבע. הדברים החשובים או המהותיים או הקונקרטיים הם תחת הכותרת של מה שאמר רבי יוסי, הכל מלמעלה או אלוהים מזווק זיווגים. זה שהכיסא פה זה לא מלמעלה. זה מלמטה, אנחנו שמנו אותו פה, אין לזה שום קשר. בסדר? הבנו את הרעיון? דרך אגב, זה הסוד לתורת הנומרולוגיה. כשמישהו לומד נומרולוגיה בקורס, אומרים לו, תשמע, אחד זה טיפוס עצמאי, צריך לעשות, לא מסבירים לו למה. אומרים 3, אומרים זה טיפוס שאוהב מרחבים וחופש, ויש לו גם שפע ומזל. למה? למה שפע קשור לשפע ומזל? משום 3 מסמל... וואי, אני צריך לדבר איתכם על עוד משהו. אני אגיד לכם את זה. תכף אני אכנס איתכם לסוד של זה, שהוא גם מדבר פה על סודות המספרים. במספר 4, אני מיד אחזור לזה להסביר לכם למה זה מזל. זה נלקח מפה, לא מפה. מסוד שם יהודי והווי, נלקח הרעיון של המזל. אני אחזור אליו, כשאני עושה את הקו, אני יכול להפוך אותו גם לריבוע. אותו קו, בלי להרים, אומנם הרמתי, אבל אני יכול לעשות ריבוע בלי להרים את העל. הנקודה הופכת לקו בלי להרים את העל, הקו הופך לריבוע בלי להרים את העל. קיבלנו את מימד הרוחב. נכון פה, קיבלנו גם רוחב, יש לנו את האורך, ויצאנו רוחב. איזה מספר קיבלנו פה? 4. לכן האנשים שנולדו ב4 לחודש הם טיפוסים מרובעים, חומריים, מקובעים, והולכים בתלם, הולכי תלם, הולך בתלם. למרות של4 יש עוד מספר שעוד מעט נדבר עליו, זה לא הסמל היחיד שלו. הסמל הנוסף שלו זה הצלב.
אתם מדי פעם תראו 4 שלא הולך בתלם וזה, אבל רוב 4 הולכים בתלם. 4 גם נחשב מספר קשה בגלל שהוא מסמן סגירות. לכל מספר יש את החיסרון שלו. זה מתפרץ. בגלל שהוא כל כך מרחבי ואין לו גבולות, הוא מתפרץ כי הוא חסר גבולות. זה רואה רק את עצמו והולך, מוביל את כולם אחריו, ולא אכפת לו מה הוא אומר, מה זה, הוא לא משתף פעולה. אין לו שיתוף פעולה. לכל אחד מהם יש מעלה גדולה וחיסרון גדול. אף אחד לא מושלם. יפה. זו השאלה של הקבלה. למה אני לא יכול ליצור משהו עם העט בלי להרים אותו, וליצור את הספרה 2? אני כבר עונה לכם, אבל נעבור רגע לפה, וזה ירחיב את הרעיון הזה, ואז אני אענה לך כל 2, או כשנסיים. אני חייב לענות, כי בלי זה הרצאה לא שווה כלום. בלי לענות לך את ה2 הזה. דרך אגב, הסמל הנקודה מסמלת את אדם הראשון לפני החטא. אדם הראשון לפני החטא, או את האלוהות לפני הבריאה. שעדיין הייתה אחדות ולא היה כלום. איך יודעים שאחרי הבריאה לא הייתה אחדות? יש כוח משיכה. בכל מקום יש כוח משיכה. בין הזכר לנקבה. למה אנחנו, כשאני קופץ, אני יורד חזרה, מה מוריד אותי חזרה? כוח המשיכה. כוח המשיכה הוא כוח זכרי פעיל או כוח נקבי פסיבי? גם וגם. בואי תגידי למה, תסבירי. כל דבר שאת אומרת, את צריכה להסביר בלוגיקה. למה זה גם וגם? אם משהו מושך, אז הוא עושה משהו. אז הוא פעיל, הוא לא פסיבי. הוא אקטיבי. אקטיבי. אז אם ככה, כוח המשיכה הוא כוח זכרי. איפה נמצא? אם ככה, במרכז כדור הארץ יש כוח זכרי. אז איפה נמצא הכוח הנקבי? כי אין כזה דבר בטבע, זכר ונקבה. אפילו פה אין זכר ונקבה. יש שם את הפרוטון, שהוא זכרי, ואת האלקטרון הנקבי. בשום דבר בטבע, לא בדומם, לא בצומח, לא בחי ולא במדבר, שזה האדם, אין זכר לבד. כל דבר בטבע מורכב מזכר ונקבה. על זה נאמר, זכר ונקבה ברא אותם. לא הכוונה לגבר ואישה. יש הרבה גברים שהם נקבות, ויש הרבה נשים שהם זכרים. כשאומרים בטבע, כשאומרים ביהדות, זכר ונקבה ברא אותם, לא מתכוונים לאיש ואישה. מתכוונים לכוח האקטיבי זכרי, והכוח הנקבי, הכוח הזכרי פעיל, והכוח הנקבי פסיבי. דרך אגב, קבלה מאוד דוגלת שגבר יהיה גבר ולא נקבה, ושהנקבה תהיה אישה, במלוא מובן המילה. אם יהיה לנו זמן להרחיב על זה, לצערי הרב בדור שלנו, גברים הפסיקו להיות גברים, אז אנשים תפסו את התפקיד הגברים. זה בגלל הגברים לפי הקבלה, אבל לפי... מי שלא בסדר לפי הקבלה זה הגברים. כשהגבר יהיה גבר, אז האשתו תהיה אישה. אבל זה פילוסופיה מספת, אם אין לנו זמן להרחיב על זה היום. צריך קצת טיפה להרחיב, סבבה, אם לא פעם אחרת. תראו, תכף אני אענה לך על ה2, זו שאלה קבלית מאוד חזקה, כבר תקבלי תשובה. אני רק אוסיף שהספרה 4 יש לה עוד סמל, טלפונים בבקשה לשקט, ולא נעים. לא, עשי שוב, לא קרה שום דבר. מי ששכחה, תעשה עכשיו. סגירי, אל תעני, לא נעים. אני בהרצאה, לא מפריע לי. אוקיי, שימי על שקט. עוד מעט נגיע לצורה הזו. דרך אגב, את הצלב, זה רעיון נוצרי. מי המציא את הצלב לראשונה? מהודו. סביר להניח, אבל איפה ראינו באזור שלנו את הצלב לראשונה? פה, באזור שלנו. הרומאים, זה מה שאנחנו יודעים, אולי זה בא קודם. הרומאים היו צולבים בני אדם על הצלב. האם לפני שהם צלבו את ישו, הם גם צלבו אנשים על הצלב, או ישו היה הראשון שצלבו אותו על הצלב? כנראה שהם צלבו גם לפני ישו. זאת אומרת, רעיון של הצלב היה קודם, והנצרות מכסה את זה מלשון נכס לעצמה. זה לא סמל נוצרי, זה סמל שהנוצרים ייחסו לעצמם, אבל הוא סמל עתיק יומין. אנחנו רואים שהרומאים התעסקו בזה, וגם כנראה בעוד דוגמא. גם מגן דוד. נכון, גם מגן דוד הוא סמל שהיהודים ייחסו לעצמם, נכון. דרך אגב, הסווסטיקה הוא סמל בודהיסטי עתיק יומין, שבודה כנראה ניחס אותו לעצמו, והנאצים שהם היו מיסטיקנים מאוד גדולים, הקבוצה בשלטת היו מיסטיקנים מאוד מאוד גדולים, מאוד מעניין לקרוא למיסטיקה שלהם, אימצו את הסווסטיקה לעצמה. סווסטיקה זה צלב הקרס, מי שלא יודע. תראו, לפני שנמשיך ל5, 6, 7, 8, 9, ואני אסביר למה 2 נעלם, וגם נגיד תכונות על אנשים כמובן, שימו לב. זה מסמל, זה סוד, לשם י' ו' יש 16 פירושים. אחד הפירושים הכי פשוט, שבמילים י' ו', אפילו בלי זה, יש לנו את המילים היה, הווה ויהיה.
זה מסמל את הנצחיות של האלוהות או את הנצחיות של הנשמה. זו הסיבה. סיבה נוספת, כל האותיות הללו נחשבות אותיות תנועה ולא אותיות ייצור. נכון? זה אותיות תנועה. זה לא אותיות ייצור. לסמל את האלוהות שהיא לא דבר סגור וזה, זה דבר מופשט, בלתי ניתן לתפיסה. זה אינסופי וגם נצחי. דרך אגב, אתם יודעים מה ההבדל בין נצח לבין אינסוף? לאינסוף יש סוף. לאינסוף אין סוף. לאינסוף יש התחלה, ולנצח אין התחלה. לנצח אין התחלה ואין סוף, לאינסוף יש התחלה, אבל אין סוף. זה מאוד חשוב הרעיון הזה, כדי להבין את הרעיון של הנשמה. הנשמה היא לא אינסופית, הנשמה היא נצחית כמו אלוהים, אבל יש לה יכולות פוטנציאליות אינסופיות. אתה לא יכול להגיד אלוהים הוא אינסופי ויש לו יכולות נצחיות. אי אפשר להגיד כזה משפט. אתה לא יכול להגיד על עצמך גם את זה. אתה יכול להגיד רק, אני ישות נצחית ויש לי יכולות אינסופיות. למה היא נפקא מינה? זה משנה מי שקצת למד על הספרות, 10 הספרות, הספירה העליונה הם קוראים לה אינסוף. זה בעייתי, אז איפה הנצח? תכף תראו את זה פה. טוב, יוד. יוד מסמל את הרעיון הזכרי כמו אחד בטבע. בעברית, כשאתה רוצה לדבר על עתיד, בלשון זכר אתה אומר יהיה, ילך, ישב, יעמוד. יוד באות ראשונה, שזה קשור לאיזושהי פעולה, ותמיד יתחיל ביוד. A, לא בכל המקרים, אבל בהמון מקרים, כשאתה שם אותה בסוף, זה הופך להיות נקבה. כשאתה שם אותה בהתחלה, אתה מצביע על משהו. לכן זה מסמל את האמא, שהיא האמא של הילד. שאבא או אבא, או שכן או שלא, צריך לבדוק, אבל שהאמא, מספיק שמישהו ראה אותה הולדת, זה בטוח שלה. לכן האות A מסמלת בהתחלה הצבעה, הנה זה, כי רק האמא יכולה להועיד, או מישהו שהיה שם, שבאמת זה שלה, על הגבר אפשר להצביע על זה, ולכן האות A מסמלת את הרעיון הנקבי, לכן מספרה הוא 2. ו-ו' מסמלת נקודת החיבור בין הזכר לבין הנקבה, בלשון קבלית, המשפיע ביניהם, וה-A זה הצאצאים, מה שיוצא מהם. לכן הוא דומה לאמא, כי הוא יוצא מהאמא. האות A חוזרת על עצמה פעמיים, כי היא באה מהנקבה. איך זה קשור אלינו? 3 מסמל בקבלה את נקודות החיבור. לכן אנשים שנולדו ב3, במספר 3, כל החיים יוצא להם להיפגש בדיוק עם האנשים הנכונים. מכאן החליטו נומרולוגים שהמספר שלהם זה מסמל מזל. למשל, מי שרוצה לגור בבית 3, אני ממליץ בחום. בבית שנותן לכם שפע ומרחמים. אני פעם גרתי בבית מספר 3, חובות של 6 ספרות, תקווה גמרתי שם, לא צריך להגיד לך. כמה לא גרתי שם הרבה שנים, היה לי הרבה חובות, התגרשתי אז, היה לי בלגן, לא יודע, בלי להתאמץ, סלרתי. באמת זה היה בית שנתן לי הרבה אש ושמחה. למה זה אש? כי 3, לפי הנומרולוגיה, מסמל את כוכב צדק. שמעתם פעם על כוכב צדק? הכוכב הכי גדול, נראה לי, במערכת השמש שלנו, הוא מסמל את המרחבים והשפע, כי הוא הכי גדול במערכת השמש שלנו, והוא מסמל חום, ירוחם מאוד. עכשיו אני אענה לך איפה 2. 2, כדי להשיג את המספר 2, אני חייב לקחת את העט, לעשות נקודה או קו, לא משנה מה, נקודה. לנתק אותו ולעשות עוד נקודה. או קו, לנתק את הקו ולעשות עוד קו. לא משנה מה אני רוצה לצייר, בן אדם, סוס. אני יכול לצייר בלי להרים את המכחול, אומנים יכולים לעשות גם, אני יודע לעשות מגן דוד בלי להרים. זוכרים בבית ספר היינו עושים מגן דוד בלי להרים את העט? נראה לכם אחרי זה שנגיע ל6, זה לא בעיה, אפשר גם פן גם אני יודע לעשות. אבל אם אני רוצה לעשות עוד ציור כזה, אני חייב לנתק את העט מהלוח, לשים אותו עוד פעם. מכאן ש2 מסמל פרידה וניתוק. בקבלה קראו לזה גירוש מגן עדן. המספר 2 מסמל רצון לזוגיות, אבל גם פרידה ומלחמות. לכן אתם תראו הרבה אנשים, אין אף פעם סטטיסטיקה של 100%. אתם תראו סטטיסטיקה מרובה של אנשים שנולדו ב-20 לחודש, אולי גם ב2 לחודש, שהם נוטים להתווכח כל הזמן בנישואים שלהם וגם להתגרש. הם כל הזמן מייצרים ניתוקים, ריבים, מלחמות. איך מישהו פעם אמר? 98% מהזוגות ו-98% מהזמן מנהלים מאבקי כוחות במקום לחיות בזוגיות.
זה הרעיון של ספרה 2. ישנה טענה מסוימת של מקובלים, שחווה לא הייתה בחטא את הצעדת. מי שחטא זה היה רק הגבר. הוא חטא. מה היה החטא שלו? החטא שלו היה חטא נקבי. כשאומרים חווה חטא, מתכוונים, היה חטא נקבי. מה היה החטא שלו? הוא רצה לקבל. אתה מכיר את האנשים האלה שהכל סובב סביבם, וחוץ מאת עצמם הם לא רואים אף אחד? אתם מכירים כאלה? זה היה החטא שלו. הוא ראה רק את עצמו, את האגו שלו, הוא לא ראה את האחרים. לא בדיוק יודע מה היה שם, אבל זה הרעיון שהוא פיתח אגו. האגו היה החטא של האדם הראשון. רק אחרי שהוא נוצר לו אגו, הביאו לו את חווה. היא בכלל לא הייתה שם, לפי טענת מקובלים מסוימים. לכן אז הוא קיבל את הספרה 2. את מי הוא קיבל? את האישה שלו. עשו לו ניתוח, והביאו לו את חווה. מתי הביאו לו את חווה? אחרי שהוא ניתק את עצמו מהאחדות המושלמת, שלא ניתנת לחלוקה, בעברית קוראים לזה ענווה, ובשתיים הוא שם את עצמו באגו. מה זו אכל אותה? כל הצרות שלנו, שלי, שלכם, לי כבר אין צרות ברוך השם, אבל כל הצרות שלנו נובעים בגלל האגו. זהו. אם לא היה לנו אגו, לא היינו סובלים. אם לא היינו חושבים שהכל סובל סביבנו, לא היינו סובלים. אנחנו סובלים ואנחנו בטוחים שהכל סובל סביבנו. זה הכל. אתה חושב שמגיע לך, ועשו לך, ולקחו לך, וזה לא בסדר שהילד שלך לא להתקשר, וזה לא בסדר שהבעל לא, זהו. כולם לא בסדר, בקיצור. כי מגיע לי. גם לא היינו מתפתחים. מה? גם לא היינו מתפתחים. עם מה? אם אין אגו, אני לא רוצה להשיג משהו. בדיוק הפוך. כשאת בענווה, את רוצה להשיג, משום שמה עושה ילד קטן? אם ילד לא היה... מה עושה ילד קטן שהוא קם בבוקר? מה הדבר הראשון שמניע אותו לפעולה? אולי הוא צריך לאכול משהו, אבל מה מניע אותו? לצעוק. להשמיע קול. מה פתאום? אמא, אני משחק. מה הם עושים כל היום? משחקים. עד גיל 12 בממוצע, כל רגע נתון, הם אוהבים לשחק. מה היה קורה אם לא היינו מכריחים אותם ללכת בבית ספר, ולהביא בגרות, וללכת לצבא, ולעשית, מה הם היו ממשיכים לעשות? לשחק. החיים במהות שלהם הם משחק. אבל מריבות בין הילדים בגיל קטן, לקח לי, נתן לי, זה מריבות של אגו. לא, לי זה לא היה, אנחנו 4 אחים, יש לי אח גדול קצת מפגר, אחרי זה אני, אחי הצעיר, ממני ב3 שנים ואחותי. אז רבתם בבית ספר. אני לא רבתי עם אף אחד בבית ספר, בחיים שלי לא רבתי עם אף אחד. נכון. למה אני מיוחד? כי אף פעם לא חשבתי שמישהו חייב לי משהו. זה הסיבה. נכון, אני 8. נכון? אף פעם לא חשבתי שמישהו חייב לי משהו. בבית גם אף פעם לא רבתי, לא שימן לי, אחי היה רב עם אחותי ועם אח שלי הגדול, כי היה משועמם. אף פעם לא הייתי משועמם. אדם נורמלי, יש לו כוח יצירה, והוא רוצה לפעול, ולא בגלל האגו. לנשמה יש כוח יצירה, והיא מחפשת לבטא את עצמה. הפוך, האגו מוביל לריבים, והנשמה מובילה ליצירה. אתה יכול להוביל את עצמך לריבים וחיכוכים מהאגו, ואתה יכול להוביל את עצמך ליצירה. אני נידפתי להוביל את הכוח היצירתי שלי ליצירה, ולא לריבים. מי שרב זה אדם שהכוח היצירתי שלו מופנה, וכמו שפרויד אמר, שאדם שיותר מדי עסוק במין, או איך קוראים לזה, ניפומן, או לא משנה איך נקרא לזה, הוא טוען שהכוח היצירתי שלו מופנה לפה, במקום כלפי מעלה וליצור. הוא טוען שהאומן אין לו זמן לעשות סקס. או עשירים גדולים גם אין להם הרבה ילדים, למה? הוא טוען שכל היום הם חושבים איך לעשות עוד כסף, איך להגדיל את העסקים שלהם. כוח היצירה שלהם, הוא טוען, עולה מהמין, עולה למעלה לכיוון היצירתיות, וזה נכון, כשאדם עסוק, אין לו זמן להתעסק לא במין, לא בריבים ולא בכלום. אדם מתעסק בריבים וזה, משעמום, במילים אחרות, אי יצירתיות. ומפה נובע, הכוח היצירתי נובע מהנשמה, היא מהענווה, היא לא זקוקה לאגו שינהל אותה למקום הזה. אז הספרה 2 מסמלת בקבלה את החווה שניתנה לאדם לאחר החטא, ולכן אנשים שיש להם ספרה 2 בנומרולוגיה, הסמל שלהם זה הירח. למה הירח? כי השמש זה נותן האור, ו2 זה מקבל. לכן הסמל שלו זה הירח, כולל כל הירחים, גם כדור הארץ שמקבל. לכן אנשים במספר 2 יותר טיפוסים שצריכים לקבל חום, אהבה, תשומת לב,
הם קשורים לפן הרגשי, הם קשורים לאמא שלהם, או מתחסכים איתה, לא יודע למה. 23 זה 5. שואלת את המצטרפת מחברים, כן. זה או מי שנולד ב2 לחודש, או מי שנולד למשל, נראה אם אני אעלה לי לראש, 2 לראשון, 1900, כמה זה יוצא עכשיו? זה 1906, זה רק בשביל הרעיון, לא ב5 נראה לי. 2, 4, 3, 4, כן. ו7, נכון, צודק. רק דוגמה, או 2006. למה? כי 2 ועוד 1 ועוד 7 ועוד 1, זה 2 בסוף. 3, 4, 11, 20. מורידים גם בקבלה וגם בנומרולוגיה את האפסים. ב-11 של החודש. זהו, לפעמים חצה מסמן מספר גבוה ולפעמים הוא מסמן 2, נכון. אז זה או שהוא נולד ב2 לחודש, לא בחודש, חודש לא רלוונטי. לא מעניין אותי אם הוא נולד ב2 לשני. זה לא מעניין, החודש לא רלוונטי. מה שקובע זה יום הלידה, תזכרו יום, או סך הכל. זה מה שיקרה. לדעתי, מהניסיון שלי, היום יותר חזק מהסך הכל, הוא המלכה יותר. זאת אומרת, אם פה יהיה מספר 3, אדם יהיה בר מזל גדול, אבל עדיין הוא ינהל חיכוכים ויחשוב שמגיע לו, ויצא לקבל, תלוי מה מנחה את הדבר. 10 זה גם 1? 10 זה גם 1, אבל ה-0 הוא נותן יותר כוח ל-1. כן, הוא מוסיף לו. אחר כך שימו לב מה בא. הסמל הנוסף של... דרך אגב, המספר 2, הסמל שלו הוא לבן. כמו הירח שהוא לבן. הוא מכיל בתוכו את הכל. זה מסמל את רחם האישה שיכולה, שברגע שאתה שם לה את הזרע, יכולה להביא צאצאים. למה זה קשור? הלוח הזה, הריבוע פה, או הלוח הזה, אני אמחק את הכל, הוא יהיה לבן, נכון? הלוח, כל עוד אין עליו ציור. באיזה מצב הוא? ריק. לריק הזה נקרא ריק, אבל זה לא ממש כלום, כי יש לוח. אז את צודקת, המילה המדויקת זה ריק. נכון, לא ריק, אלא ריק. אבל מה יכול להכיל הריק הזה? מה אני יכול לצייר עליו? הכל. הכל. זה עוד סמל, גם ל1 וגם ל2. האחד זה מסמל את הכלום, או את העיגול שאתה יכול לשים בתוכו מה שאתה רוצה, או את השטח שאתה יכול לשים בתוכו מה שאתה רוצה, או את הלוח, או את הרחם של האישה. איפה שיש כלי קיבול, זה ריק שיכול להכיל כל דבר שמתאים, אבל אתה יכול לשים קוף ברחם של אישה, כי היא יולדת ילדים, ולא קופים ולא פילים. דרך אגב, בגלל ש2 ספרו לבן, באופן סימבולי, הטבע עשה שהזרע יהיה לבן. זה רק סימבוליקה של הטבע, זה הכל. עכשיו נעבור ל5 ותבינו למה יש לכם 5 אצבעות בידיים וברגליים, פה ופה, ולמה זה בא תמיד ל2. בטבע תמיד אתם תראו 5, בא אחד ליד השני, אף פעם 5 לא בא לבד. שתי ידיים ורגליים, זאת אומרת ידיים ורגליים זה תמיד 5, גם אצל החיות. שני ידיים, שני רגליים, יודע מה הסדר שם, לא משנה. יש להם 5 כפות כאלה. הספרה 5 מסומלת על ידי אצל אדון ליאונרדו, הוא טען שזה בעצם מסמל את הראש, זה הראש, טען שזה מסמל ככה, שזה כמו זה, כמו אדם שפושט את ידיו את הרגליו, זה הסמל של המחומש, זה נקרא מחומש. במחומש יש משהו מאוד מעניין להמחיש, אני לא שכחתי את זה, אם אתם רוצים הסבר תכף לזה אני אחזור עוד מעט, אבל ל4 יש עוד פירוש חוץ מהריבוע. המחומש מסמל את הכתפיים, זה הראש, זה כתפיים, וזה הגב. גב, בעברית, אני אוהב את השפה העברית כי היא בעלת משמעות. גוף וגב. במגלון גב מסמל גם גב, אבל בעברית העתיקה, גב סימל גוף ולא גפיים. לכן האות פ' תסמל גפיים. גוף זה אומר גב פלוס גפיים. גב זה גב ללא גפיים. האות פ' תסמל את הגפיים. אז גב מסמל את כל הגוף, מפה עד לפה. כל האזור הזה. בסדר? עד איבר המין, בצורה משולה, לא יודע בדיוק איך, אבל כעיקרון עד לפה, כולל איבר המין. אז הספרה 5, זה צורה אחת שלו. אבל מקובלים טוענים שזה לא הספרה המדויקת שלו. הספרה המדויקת שלו זה החלל שבריבוע. החלל גם הוא יש לו משמעות. למה? כי
כי בזכות החלל אני יכול ללכת בחדר. זה נכון, אם זה היה חדר ללא חלל, הייתי יכול לעשות פה תנועה? הייתי יכול לנוע פה אם זה היה חדר שהקירות היו צפופים מאחד לשני? לא. כדי ללכת בחדר אני חייב שיהיה קירות, אבל שיהיו רחוקים אחד מהשני, כדי שיהיה לי חלל. כל התנועה ביקום קיימת בזכות החלל. אני אתמול קראתי ש99.999 של היקום הוא חלל ריק. המרחק בין הכוכבים, המרחק בין האטומים, נכון? או המרחק בין הניוטרון לפרוטון, באופן ממשי, זה מרחק כמו בין השמש לכדור הארץ. רוב החלל הוא ריק, למרות שהוא נראה לנו, איך קוראים לזה? נוקשה, או לא יודע איך אומרים? לא יודע איך אומרים, שכחתי את המילה. כן, נראה לנו דחוס, אבל זה לא נכון, הרוב הוא חלל. אם ככה, אם החמש מסמל את המרחב שבתוך הריבוע, או את המרחב שבתוך כל היקום, שאלוהים ברא או לא משנה מי ברא אותו, חייב להיות שמי שנולד ב5 לחודש הוא טיפוס שאוהב תנועה ותקשורת. הוא טיפוס תקשורתי, אוהב לדבר ואוהב לנוע. שאתם רוצים בתחת, סליחו לי על הביטוי. זה טיפוס שכל הזמן מחפש גיוון, מחפש אקציה, מחפש מה לעשות, מה לדעת. הוא סקרן בלתי נראה, הסמל שלו זה כוכב מרקורי, שליט מזל תאומים. נפל לו. מה? נפל לו. תודה. הוא מסמל את התנועה. לכן הסמל הנוסף שלו זה הרגליים והידיים והראש, כי משם אנחנו פועלים. עכשיו תוכלו להבין למה הטבע יצר באופן סמלי, אולי נקרא לזה גיאומטרי, זה נקרא גיאומטריה מקודשת, אבל שאני אומר לכם עכשיו כל מה שאמרתי זה גיאומטריה מקודשת, ועכשיו אני אסביר את זה במוחש. למה החיות לא יכלו ליצור כוס? למה הם לא יכלו ליצור קסדה? הם יוצרים דברים, אבל במובנים הם לא יצרו מזלגות, טלוויזיות. מי שבאמת יוצר דברים מעניינים במיוחד אסתטיים או הרמונים או מוזיאונים, זה בני אדם לא חתולים ולא אריות ולא נמרים. כי אין להם אצבעות ידיים חופשיות כדי ליצור תקשורת עם חפצים בעולם הזה ולהפריד אותם זה מזה או לחבר אותם זה לזה. זאת אומרת, אצבעות הידיים מסמלות את התקשורת של האדם עם העולם החיצון או עם העולם החומרי כדי ליצור דברים. הנה ספרה 5 מסמלת את התקשורת. ושמתם לב איך אנחנו הולכים? לא שמתם לב. אבל אפילו אם תשבו במקום ותעשו את התנועה כאילו אתם רוצים רק להזיז את הרגל. תעשו את זה. שימו לב שמה קורה לאצבעות? שימו לב, מה עושות האצבעות? מתקפלות ועושות קונטרה. תראו לכם שלא היה לכם אצבעות. מי שאין לו אצבעות הולך ככה. הוא לא יכול ללכת כמו שאני ואתם. הוא לא דוחף את עצמו קדימה עם האצבעות, הוא הולך כמו החיילים. זה הדרך היחידה שלו ללכת. לכן מי שנקטעו לו האצבעות, הרופאים תמיד חותכים ועושים מעין אצבעות, הם עושים שם משהו כדי שיוכל ללכת. אחרת הוא לא יכול לזוז. אלא רק אם הוא ילך ככה, זה מאוד קשה ללכת ככה, זה עושה לחץ על כל הפרקים. זה מחליש את הגוף. אז הנה רעיון מוחשי לרעיון הזה. זאת אומרת, כל דבר בטבע, או כל הדוגמאות המוחשיות, הם בשביל להמחיש איזה שהם רעיונות נומרולוגיים או פסיכולוגיים. בואו ניקח רגע עוד דוגמה על ה-1, 2 ו-3, ועוד נקודת מבט קבלית, אם תרצו אחרי זה אני אמשיך הלאה, בכיף. נשאיר את זה פה כדי שתראו. יש, אתם רוצים שאני אמשיך הלאה? ה9, זה מעניין אתכם? לפני שאני אמשיך לעוד נקודת מבט? כן, חבל. אז זה ה5. ה5 הסמל שלו. זה או החלל שפה, ואם ככה, הטיפוסים, מי שנולד ב5 לחודש, ב14 לחודש, או ב23 לחודש, הם יותר טיפוסים של תנועה, אוהבים לדבר, צריכים כל הזמן גיוון, ולא בדיוק ריגוש, אבל כל הזמן משהו שיאתגר בעניין, הם כל הזמן מחפשים עניין. צריך לתת להם הרבה עניין בחיים, או לעזור להם, או הם טיפוסים שאוהבים חברה, כל היום להיות בחוץ, למצוא אנשים, הם משתגעים, למשל 4 תהיה לו להיות בחדר, אין לו בעיה. 5 לא יכול להיות בחדר, כל הזמן צריך לצאת, להכיר, לראות אנשים, לפתוח, כן? כל הזמן צריך לראות באינטרנט, לקרוא, לזפזפ. הספרה הבאה שנקבל, היא תהיה 6, איך מקבלים אותה? בואו צריך להבין את ה... מה? מי? 3 גם, עכשיו 3 זה יותר חופש של השכלה, 5 זה חופש של... אני מפסיקה לך את זה. של חבר'ה, זה ההבדל. רק רגע. זה עדיין עובד? תמשיכי להסריט אותי עד שהיא תבוא. מי זה? נסתכל רק שתראי אותי, זה הכל. עוד מעט היא תבוא, תמסריט.
הצורה הבאה שנקבל לאחר שעשינו ריבוע, אפשר לעשות את זה בלי להרים את העט, אני לא יודע לעשות את זה, אבל פעם מישהו הראה לי שהוא עושה את זה. תראו מה עושים. עושים ריבוע ועוד ריבוע. כן? אותו דבר, מתחילים מהאמצע, עושים עוד ריבוע, אפשר לימין, אפשר לשמאל, לא משנה הסדר. ואז אני מותח עוד 4 קווים בלבד. כמה קווים יש פה? פה יש 4. 8. נכון, 4 פלוס 4, ותראו מה אני עושה עכשיו. מותח עוד 4 קווים. באלכסון, 1, ספרו איתי שאני מבלבל אתכם, 2, 3, 4. נכון? קיבלנו חדר, קיבלנו מה שנקרא קובייה. זה תלת מימד, שווה תלת מימד. זה ריבוע תלת מימדי. אז כמה קווים יש לנו כבר? 12. זה אחד ההסברים למה בעולם התלת מימד שלנו יש 12 מזלות. למה החליטו שזה 12 מזלות? למה לא 13? למה לא 11? למה לא 10? איך סוקרטס וכל מיני אנשים שעסקו בדברים האלה אמרו? היקום הוא הרמוני ועומד מאחוריו איזה שהם רעיונות. זה לא סתם. זה לא חייב להיות שאלוהים עשה את זה, יש את הנשמות בורו את זה, יש כל מיני שיטות. כי כתוב, ויאמר אלוהים נעשה אדם. ראינו שבתהליך הבריאה ביהדות אלוהים לא בדיוק עשה הכל לבד. הוא השתתף עם החבר'ה שלו. החבר'ה שלו היו הנשמות. ולא אומר שזה כל הנשמות, אבל חלק מהנשמות. אז זה שוב, אף פעם לא הבנתי למה יש דווקא 12 מזלות. אני זוכר שהייתי ילד קטן, ילד צעיר מאוד, אולי בין 9 ל-11, אמא, תמשגע את אמא שלי עם שאלות, כל התשובות לשאלות נכתבו בספרים. אמא, למה יש 7 ימים בשבוע? היא אומרת לי, תגיד לי, זה מה שמעניין אותך בגיל 7, בגיל 9, 11, למה יש... תאכל, תשחק, תהנה מהחיים. לא, אמא, יש לי שאלות. טוב, למה יש 7 ימים נפתלי? כי כתוב שאלוהים ברא את העולם ב6 ימים, ונח ביום השביעי. אמרתי לה, אז למה בזימבבואה גם יש להם 7 ימים? הם לא מאמינים בשטויות האלה. אמא שלי אישה מזל קשת, מאוד כנה. אמרה לי, תראה, אין לי את התשובה האמיתית לתת לך, נתתי לך את התשובה הכי... סתום לך את הפה. אבל כנראה שאתה באת מוכן. אם ידעת לשאול אותי, למה בזימבבואה ובקונגו קינשאסה ובכל מיני מדינות כאלה שם, באפריקה הרחוקה, הכרתי את המדינות האלו כי הייתי עושה דגלים. זוכרים שהיו פעם במסטיק, צורות של דגלים? אספתי, ידעתי את כל המדינות בעולם בעל פה. הכל, גם את הבירה שלהם פעם ידעתי, היום שכחתי. אבל אז ידעתי את הרוב בעל פה. אז היו רק 127 מדינות, 111, יש 200 ומשהו, כי הרבה... אז באמת, באת מוכן. אתה מחפש תשובה קצת יותר עמוקה. נפתלי, באמת שאין אני מאחלת לך שתמצא לבד. קח לי 30 שנה לגלות את התשובה. למה יש 7 ימים בשבוע? תכף שנגיע לזה, אני אסביר לכם למה. עכשיו אני אסביר לכם. קודם כל קיבלנו את הסוד של המספר 12. למה יש לנו 12 מזלות? לסמל את הרעיונות שחדר אתה בונה אותו ב-12 קווים, או בגיאומטריה קוראים לזה, בכל חדר יש 12 מקצועות, מי שלומד גיאומטריית המרחב, ותאמינו לי, לא למדתי גיאומטריית המרחב, אבל ככה הם לומדים שם, שבגיאומטריית המרחב יש 12 מקצועות. כל נקודה למעלה, שימו לב, כל נקודה פה למעלה או פה, כמה קווים יוצאים ממנה? אורך, רוחב והגובה, נכון? אז בארבע עליונים יש 3 ובארבע תחתונים יש 3. אין טעם לחזור על זה פעם, כי כבר בכל נקודה אנחנו תופסים את זה. אז זה 12. זה לא באמת 24, כי זה יוצא לכאורה 3 ו-3. 3 ו-3, 3 ו-3, 12, סליחה, טעיתי. נכון? 3 ו-3. לא, זה יוצא 24. הכוונה היא לכל נקודה, כל נקודה סופית. זה נקרא מקצועות. המפגש, בדיוק. נקודות המפגש נקראות בגיאומטריה מקצועות. יש 12 מקצועות, בכל דבר כזה. אז שימו לב, בחדר הזה, כמה פאות יש לנו? כמה פאות יש בחדר הזה? פאה זה צד שלם. כל הצד הזה, מלמעלה ועד למטה, נקרא פאה. כמה פאות יש פה? יש 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4, 5, 6. 5, כי אם לא היה פאה היינו נוסעים. 6. אם לא היה לנו, איך הרשולה אמר, אני גר בבית, 6 כיווני אוויר. אמרו לו, איך שלמה אתה מתכוון? אני גר ברחוב. אני עושה איזה 5 כיווני אוויר, כן, לא אדמה. ויש 6 כיווני אוויר. זאת אומרת, אז ההרמוניקה של הטבע הוא 6. חדר מסמן את המבנה. גם חדר עגול זה 6.
למה? כי גם בחדר עגול או מאוין או משושה או מטומא, לא משנה איך תקראו לזה, יש מעלה ומטה, צפון, דרום, מזרח ומערב. זה לא מעניין אותנו אם זה עגול, אם זה מאוין, זה רק הסמל של, דרך אגב, בהנדסה. אתם יודעים איך בודקים גדלים? שתי שיטות, ריבוע ומשולש. אתם יודעים את זה? איך מהנדס בודק שטחים? הוא משתמש כל הזמן או עם משולש או עם מרובע. ככה בודקים כל שטח. לא צריכים שום דבר אחר. אז השש מסמל יופי והרמוניה, בית ומשפחה. זאת אומרת שמי שנולד בשישי לחודש, וטיפוס שיותר ביתי, משפחתי, הסמל הנוסף שלו זה רצון באיזון. הוא לא מוצא את האיזון שלו כל כך מהר, לוקח לו זמן עד שהוא מוצא איזון. הסמל שלו זה מזל מאזניים. מה החודש השישי ביהדות? תלה, מתחילים מתלה. תלה זה אביב, פסח. תלה, שור, תורמים, סרטן, אריה, בתולה, סליחה, בתולה, זה לא מאזניים. המאזניים והשביעי. אחר כך מאזניים. הסמל שלו הוא כמו המאזניים, לא יודע למה. סרטן. אין לי מושג למה. לכאורה המאזניים צריך להיות 6. הקרב. את יכולה להעביר לו את הטלפון אם את רוצה. בבקשה. השש מסמל את ההרמוניה בין הרוח, המשולש העליון זה הרוח, המשולש התחתון זה חומר. אבל השש מסמל את החולין. מה אומרים במוצאי שבת? המבדיל בין קודש לחול. לחול. ההפוך מחולין זה קודש, הרבה פעמים רוצים לעבוד על ילדים, אומרים לו, תגיד, מה הפוך טהור? הוא אומר לך טמא. ומה הפוך מקדוש? הוא לא יודע, התשובה היא חולין. המבדיל בין קודש לחול. אז שש מסמל את החולין, לכן זה מסמל אנשים נהנתנים, שאוהבים ליהנות מהחומר. הם קשורים לאדמה. והשבע זה החלל שבפנים. מה יש בחדר הזה? מה יש באמצע? יש פה חלל, נכון? החלל הזה זה סמל של השבע. זאת אומרת, החלל בחדר הוא גשמי או רוחני? גשמי. החלל, למה הוא גשמי? החלל. כל החלק הזה, האוויר הזה, זה כאילו רוחני. והששת הפירות, הפירות הללו הם גשמיים או רוחניים? הפירות הללו. אחד אמר לי פעם בהרצאה, נפתלי, סליחה, החלל הוא גם גשמי. אמרתי לו, למה? יש פה חמצן, יש פה פחמן, יש פה דו-תחמוצת הפחמן, יש פה קצת מימן, קצת הליום. אמרתי לו, אתה צודק, אבל מה יקרה אם אני אסגור את הדלת? ואני אחבר למטה מכונה ששואבת את כל הגזים, ותהפוך את החדר הזה לוואקום. יש חדרי ואקום ביקום או שאין? סליחה, במנורה, אין ואקום. אם יש שם אפילו גרם חמצן, זה יישרף. נכון? אתם יודעים? במנורה, העגולה, לא יודע איך זה הולך בפלורוסן. נראה לי גם שם, נראה לי. נכון? יש גם חדרי בבית חולים, אם רוצים, למשל, אנשים שעולים לנאסא על הירח, נותנים להם חדרים שאין שם משקל, והם לומדים לעוף ולעמוד, זה מפחיד בהתחלה. יש חדרי ואקום. אז אם אני אשאב את כל הגזים, החלל בחדר ייעלם? כן או לא? מה את אומרת? החלל ייעלם? לא, הוא יישאר. לכן כל דבר בטבע מורכב מששת פאות, שזה אומר צפון, דרום, מזרח, מערב, מעלה ומטה, וחלל באמצע. ולכן השבע מסמל את סוד השבת. זה מה שלקח לי בערך 30 שנה, קצת בערך, לגלות למה היום השביעי הוא יום קדוש. כי זה סימבוליקה לרעיון שהמרכיב השביעי בטבע הוא תמיד יהיה רוחני. גם אתה בודד, יש בו צפון, דרום, מזרח, מערב, מעלה ומטה, וחלל באמצע. כל דבר בטבע מורכב משש פאות וחלל באמצע, לא משנה מה הגודל, יש שם תמיד שבע. אז באופן סימבולי החליטו שהשבע יסמל את החלק הרוחני. זה הכוונה שאומרים שאלוהים נח. מסמלים את הרעיון. זאת אומרת, כל אלה שבגיל 7 הם נחים כל הזמן. מי שנולד בשבע הוא לא נח, הוא טיפוס רוחני מאוד, עובד הרבה עם ההיגיון והדמיון. את הנרדה שלי ככה. הם טיפוסים מיסטיים, ולדעתי גם, לא לדעתי, בנורולוגיה טוענים שהם גם קצת חולמנים. אלה רחפנים קצת. למה רחפנים? בגלל הרוח. טיפוס רחפן. שבע לא מספיק על האדמה. לכן למשל, בשנה שביעית שבע, אם מישהו נולד, נגיד, שנה שביעית זה אומר שלוקחים את תאריך הלידה שלכם. נגיד מישהו נולד ב-20 לשלישי 1933. בואו נראה מה נקבל, 2 ועוד 3, 5, 6, 9, 3. זה הבן אדם שהספרה שלו, הסך הכל היא 3. זאת אומרת שהוא יגיע לשנת 23 לשלישי 1900.
תוסיפו לזה 6, 39, 5, 6, אז הסך הכל, לא, אני רוצה שיהיה 7, תוסיף 4, 34. בואו נראה אם אני צודק. לא, 5. 6, 9, 4, לא. אז זה צריך לצאת רגע. 7. 7, נכון. השנה האישית שלו תהיה 7. איך עושים שנה אישית? לוקחים את יום הלידה של הבן אדם, שלי או שלכם, ואת החודש, ששתי משאירים אותו דבר, משנים רק את השנה. זאת אומרת, בשנה הזו שולט עליי מספר 7. זה לא מספר 7, כן? זאת אומרת, בשנה הזו לא מומלץ לחתום על חוזים, לעשות עסקים, בטוח יגנבו אותך. בטוח ירמו אותך ובטוח אתה תפיל. למה? כי בשנה הזו אתה לא רואה לעומק, אתה רואה רק את החלל, את האוויר, את הרוחני, אתה מאמין שכולם טובים. אז זה גם שיטה להנחות את הבן אדם באיזה שנה טוב לעסקים, מתי לסגור עסקאות, מתי ללכת לכיוון אומנות. 7 זה מצוין לאומנות. אם מישהי שואלת אותי, תגיד, זה שנה טובה ללכת לאומנות? בול מושלם. אבל אם היא שואלת אותי לפתוח עכשיו עסק, התשובה היא לא, תמשיכי לבדוק את הדברים, וזה 8 בשנה הבאה, זה הזמן המדויק. לא עכשיו. הספרה הבאה אחרי 7 היא 8, והסמל שלה זה כמו במתמטיקה, 8. 8 מסמל את האינסוף. את כל הפוטנציאלים שקיימים בכל בן אדם. 7 זה קדושה. אז 7 זה לכולם כאילו שהם כל 7 שנים? שאתה מתכוון? לא, כל 9. לא, אבל פה אתה מתכוון שכל אחד כל בן אדם שבא לשביעי זה זמן להתבונן בתוך עצמך, זה זמן ללכת לפסיכולוג, זה זמן לטפל בדברים שאתה לא טיפלת בעצמך, זה זמן להתבונן, זה זמן ללמוד אולי קצת דברים רוחניים, זה זמן אולי פסיכולוגיה, זה מה שקשור לנפש, זה לא הזמן לעשות עסקים מסוג אחר. בסדר? אתה כן מנחה, אם בן אדם רוצה לעשות משהו, לך תלמד אמנות, לך תלמד פסיכולוגיה. אתה לא רוצה בשום אופן, תכין את הקרקע השנה לשנה הבאה. ואז אתה תצליח. תכין אותם, יש הרבה מה להכין. להכין ספרים, להכין ללמוד, לחקור באינטרנט, איפה הבית ספר הכי טוב, תחקור טוב, זה הזמן לחקור. כי 7 הוא טוב בחקירות. גם 8, אבל 9. ו9, הסמל שלו הוא נצח. למה? מאוד פשוט. אני אמחק וננסה. אחרי זה נדבר על כל זה מאוד כיוון שמעניין. נצח, וואה. ונכניס עוד פעם את הצבעים. רוצה לדבר איתכם קצת על צבעים. כי עכשיו דיברנו יותר על צורות גיאומטריות. אחרי זה אני רוצה לדבר איתכם על צבעים וגיאומטריות. להכניס את הנושא הזה קצת. זה בא מעולם הקבלה כמובן. בא מ-22 אותיות, תכף לדבר על זה. אז הדבר הראשון, 9. הבחרו מספר. לא משנה להתבלבל ספרה אחת, 2 ספרות, 3 ספרות, 4 ספרות, ואין סוף ספרות. בואו נבחר מספר, נגיד 314. או 3. כמה לי 3 ועוד 1 ועוד 4? 8. 8. בואו נוסיף ל-8, 9. כמה נקבל? 17. 17 שווה 8, 8. נכון? כל ספרה, פה זה היה 8. כל ספרה שאתה מוסיף ל-9, היא בסוף תישאר אותו מספר, לא ישתנה. קח 3, תוסיף ל-9, שווה 12, שוב שווה 3. כל ספרה שאתה מוסיף ל-9, תישאר תמיד המספר הראשון שעוד לא בחרת. יש מתמטיקאים שיכולים להגיד לך במהירות הבזק כמה זה 363 לחלק ל-9. מה הם עושים? 363 לחלק ל-9, תראו מה הם עושים. שיטה מהירה, אתה יכול לעשות את זה על כל מספר, גם 1578. 3 ועוד 6 ועוד 3. 3 ועוד 6, 9? כן. זה מתחלק ב-9, אבל יש שארית 3. מאוד פשוט, זהו. הוא אומר לך מיד כמה זה יתחלק ב-9 ואם יש שארית או לא יש שארית. זה נכון בכפל, בחילוק ובעוד ובחיסור. זה לא יאמן, אפשר. יש לי הרבה דברים האלו בספר נומרולוגיה שכתבתי, כאן יש את כל שאני מראה לכם את זה, זה הרבה יותר, אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו. לכן 9 זה מספר נעלם. מספר נעלם. הוא קיים במציאות, אבל הוא בו זמנית לא קיים. אתה מוסיף 9, הוא נעלם וחוזר המספר הראשון שאותו בחרת. לכן באופן סימבולי נומרולוגי, אנשים בספרה 9 יהיו או מאוד אגואיסטים או מאוד ענבים. או מה? או מאוד ענב, בענבה. הוא יהיה קיצוני, לפה או לשם. לכן הנומרולוגים אבל זה קראו דבר ל9... והיפוכו. נכון, זה דבר והיפוכו. למה? למה זה דבר והיפוכו? כי אף אחד תשע בספרה 9 לא מצליח להגיע לרמה הזו, אז אוטומטי הולך לקיצון השני. הוא נהיה אוטומטי ואחר. אין באמצע ל9. גם אפשר להפוך אותו את 9. מה? להפוך אותה, אז היפוכו. יודעת מה? את מזכירה לי קבלה ואת הסמל של היפנים, איך הוא נקרא? היין ויאנג. כן. אני לא יודע אם אני עושה את זה נכון, אבל זה נכון. בערך 69, כן. נכון? נכון. סמל היין והיאנג
זה סמל של 6 ו-9, נכון? נכון. איזה צבע 6? תמיד זה שחור. שחור. ואיזה סמל 9? לבן. לבן. בואו תראו למה. מה הערך הנומרולוגי של שקר? 93 ו-300 מורידים אפסים. כן. 100 מורידים ו-200. כמה זה יוצא? 3-6. 6. לכן שקר. שחור. שחור מסומל אצלם בשקר. הגיוני. כמה הערך הנומרולוגי של אמת? 1. 4 ו-4. זה 440, אבל מורידים אפסים. 8-9. 9. לכן זה הלבן, אמת. זה הסמל של האין והיאנג. הוא מסמל את השקר, את האגו, מול הענווה. את הרוח מול החומר. זה הסמל של 6 ו-9. דבר נוסף מעניין. גם נקבה וזכר. 6 בנוי ככה, קו עליון שיוצר עיגול, וה-9 בנוי ככה. מה זה מסמל? זה הטיפוס הזה. נקבה. מושך כוחות רוחניים בשביל למלא את הבטן שלו. בשבילי. הכל בשבילי. זה עושה בדיוק הפוך. כל מה שיש לי, אני מוריד כלפי מטה לכל העולם ואשתו. וגם, הוא ענב, והוא, לא יודע, בהפתעה, עסוק בעצמו. אבל גם 6 מסמל את האישה ההיריון. נכון. עוד דבר מעניין שבשש, כי זה נקבה הרי. 3 ו-3. זה מה 6. הערך הנומרולוגי של 6? שוב 6. זאת אומרת, הוא מרוכז בעצמו. הוא רואה רק את עצמו. השש רואה רק את השין, את עצמו. זה לא מספר שיש לו עוד אותיות איתו, זה הוא רואה רק את השין, את עצמו. עכשיו, אם נמחיש את זה לרעיון קבלי נוסף, יש לנו 22 אותיות. אז רק אני אתן לכם קצת אלמנטים. אנשים בספרה 7, כמו שאמרנו, הם טיפוסים יותר רוחניים, בעלי דמיון יוצר לחשיבה לוגית טובה. הם לא רק באמת לחשוב כמו שאתם חושבים, יש להם אינטואיציות טובות וחוכמה. 8 מסמל אנשים בעלי פוטנציאל אינסופי. לכן רוב האנשים בעלי עמדה, כוח, ממון, הם יהיו 8. אנשי עסקים גדולים הם 8, רובם הגדול. או 1 ו-8 הם חזקים בעסקים. ו9 מסמל את הטיפוסים היוזמים והאנרגטיים. עכשיו, יש לנו בקבלה 3 אותיות עיקריות. הם נקראים אותיות האמש.